הייתי בכוח הראשון של לוחמות שנכנסו לתמרון הקרקעי. אני מרגישה שעשינו היסטוריה. בעצם הכניסה הזו היא פריצה דרך גם ללוחמות, גם לגדודים המעורבים. מסתובבים בינינו לא מעט גיבורים אמיתיים, כאלה שעברו חוויות לא פשוטות ומאתגרות, ויש להם סיפורים שפשוט חייבים להישמע. אנחנו בגולדסטאר גאים ונרגשים להכיר לכם אותם. מה קורה? אהלן, ידין. בשבעה באוקטובר הייתי בבית, תכננתי לטוס לדרום אמריקה, טיול מאוד מאוד ארוך, 8 חודשים, ואז פרצה המלחמה והבנתי שזה לא יקרה. הייתי כמעט 70 יום בעזה. גדוד ברדלס הוא אחד מ5 גדודים מעורבים, לוחמים ולוחמות ביחד. איך הגיבו הלוחמים בעזה שהם ראו לוחמות? היה הלם ראשוני, אני לא אגיד שלא. בהתחלה כזה באמת היה המון המון מבטים, לא כל כך הבינו ומלא שאלות, אבל בסוף עבדנו בשיתוף פעולה נהדר. והלוחמים מתרגלים? יש להם ברירה. היה לנו הרבה התקלויות קרובות ורחוקות. בסוף כל אירוע שהיה, צלחנו אותו. עכשיו אנחנו הולכים למקום הסודי, אני קוראת לו. את יוצאת מעזה, יש לך זמן בבית. איך זה בשבילך תקופת מעבר הזאת? אף אחד חוץ מהצוות שלך לא מבין מה עברת. אבל אני יודעת מה עשיתי. אני באה לכאן שאני צריכה שקט, מסתכל על הים, לשמוע שירים. הכנו לך הפתעה. אוקיי. סבבה? אז אני הולך להביא לך את זה, תשארי פה ולא לברוח. זה שישייה. עם השם שלך, הסיפור שלך. יואו, זה מטורף. למרות שזה קלישה, אני יותר כיף משתות בירה בים. בטח אחרי לחימה בעזה, אחרי כל כך הרבה זמן. לחייך. לחיי נשים לוחמות. חיי.